לא, לא היה נעים לי להגיד שאני תלמיד חכם, כי לא נעים לי להגיד שאני תלמיד. אז אמרתי, תראי, תלמיד אני חכם. אם אני תלמיד, לא משנה, אז אתה חושב שאתה חכם, ואני חושב שאני תלמיד, אז לי יש את הבונוס, זה לא משנה, אפשר לך. רבי נחמן אמר, יש תלמיד חכם, שהוא יכול לקחת את האור הזה, ולחלק אותו להמון חתיכות קטנות, ולתת לך אותם, שבאמצעות זה, בסוף תוכל לקבל את האור הגדול. זאת אומרת, כי לכאורה, אין אופציה. אבל רבי נחמן אומר, יש מישהו שהוא מספיק חכם, שהוא יכול לקחת את האור הגדול ולחלק לך אותו לחתיכות קטנות, ואז לתת לך את זה. עכשיו, ומה הוא אומר? הוא אומר, ואיך התלמיד חכם יכול לחלק את האור הגדול? עם איזה סכין הוא יכול לחתוך את האור הגדול? הרי אין סוף, אי אפשר לחלק אותו, כי הוא תמיד יישאר אין סוף. אני אומר, עם מה התלמיד חכם? זה לא בדיוק אבל, כי מצד אחד... בדרך אגב, יש על זה כנראה, יש וידאו באתר ספציפי, על התורה הספציפית הזאת של רבי נחמן, זה נקרא... תלמיד חכם שהוא נוקם ומתר כנחש, זה השם של נוקם ומתר כנחש, זה השם של הוידאו. לא, מה שאתה אומר, כי מצד אחד זה, אני מבין מה שאתה אומר, מצד שני, אבל אף על פי כן, הוא כן מחולק בחמתים. אבל הוא לא המקורי. לא משנה, אבל עדיין יש חלוקה. זה מזכיר לי משהו שאמרת לי, יש לך כך מטרות, בואי נחתוך. לא? זה תמיד בסוף קשור אחד לשני. לא. נכון? כן? דומה? יש... כדי להשיג את הכל, אתה לפעמים צריך חלק חלק. בואי נחתוך כרגע, בואי נתמקד. זה, בואי נבנה את הבניין. ברגע שהבנת הבעיה שלך על הדירה, הבנת הבעיה שלך על זוגיות, הבנת הבעיה שלך על הדיאטה שלך. אתה זוכר, אתה זוכר שאתה שזה עובד. אחרת, אנחנו לא בצמצום. אני יודע שאתה מרגיש את האלוהים. סתם, הבנו, זאת עוד דבר. לא, זה בדיוק עוד דבר. כי אם אתה הופך, לא, אני אלוהים, אני אעשה מה שאני רוצה, אז בסוף אין לך עולם, גם נחרב העולם. עכשיו בוא נמשיך. עכשיו, מה רבי נחמן אומר? איך התלמיד חכם מחלק את האור לחלקים באמצעות המה שלו? מ-ה. רבי נחמן אומר, באמצעות זה שהוא כלום, באמצעות זה הוא יכול לקחת את הגדול ולחלק את זה. ככל שבן אדם הוא יותר כלום, דיינו, ככל שיש לו פחות שכל, ככל שהוא פחות נאחד, זה שכל שאומר זה יש וזה אין, ככה יש לו יותר מיומנות לקחת דבר שהוא אינסופי ולחלק לך אותו. כי למה אי אפשר לחלק אינסופי? כי זה דבר בהיפוכו, איך אני אחלק אינסופי? אבל אם אתה כלום, אז אתה יכול לקחת אינסופי ולחלק אותו. איך יכול להיות? אבל אתה כלום, אז אתה יכול הכל. כאילו, אם אין לך שכל, אתה יכול לעשות הכל. אם יש לך שכל, אתה אומר מה, איך אני יכול לזה? אם אין לך שכל, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. עכשיו. אבל זה בדיוק סוד הצמצום, מה שאתה מדבר. נכון. פה זה שונה, זה פה אין לך שכל, אם אתה רוצה שיש לך כל כך הרבה שכל. נכון. רגע, השכל לא עוזר? תלוי איזה שכל. תלוי כמה אתה משתמש בו. איזה שכל שכל? עכשיו אני מסביר. כל השכל שבעולם, הוא גם גורם תועלת וגם גורם נזק. אם לא היה שכל, לא היית מבדיל בין יש שולחן ואין שולחן, לא היה עולם. אלא מה? שבזכות השכל שלך שאתה מבדיל יש ואין, אז גם רע לך וטוב לך, אם יש לך טוב לך, אם אין לך רע לך, או להפך, אם יש לך הצעות רע לך, אם אין לך הצעות טוב לך. עכשיו, אבל רבי נחמן אומר, אם אתה תיקח את השכל לקצה האחרון, אז יתהפך לך השכל, אז אתה תקבל שכל חדש, זה כאילו משהו, זה מה שעשה, זה מה שעשה לך הרבה פעמים. אחרי שאמרת, כאילו כמו שאמרנו, אתה הולך לשלב שטוב לך, רע לך, עוני, כאב, לא משנה מה, יש כאילו קונפליקט בין יש ואין, לא משנה, בסדר? הגעת יש ואין. יש לי אין. בוא ניגע אחר האחרון, מה שאימנתי שזה האחרון שאפשר להגיע, יש אין. אני צריך להבין אין עד הסוף כאילו, בשלמות. אתה צריך להבין עד הסוף מה פירוש אין או מה פירוש יש. כן, עד הסוף. איך אני הולך להבין, איך אני כאילו עכשיו נכנס בתור קורה, איך אני נכנס בהגדרה של משהו כדי להבין, לדעת, לא להבין. אתה במקום ללכת החוצה, אתה הולך פנימה לדוגמה, בוא ניקח דוגמה, תן דוגמה, נגיד אין לי כסף, דוגמה. אין לי חופש, נגיד. עכשיו צריך לשאול את עצמך, מה הפירוש דוגמה? למה רע לי בחיים? כי אין לי חופש. תן את הדוגמה בשבילך. למה רע לי בחיים? בוא נקצר לדוגמה. כי, או כי יש לי משהו או כי אין לי משהו. כי אני שמן. לא, כי אין לי מספיק כסף. סתם. אוקיי, אוקיי, אין לך כסף. עכשיו תקשיב טוב טוב. אתה יושב על הכיסא, בס עליך. למה בס עלי? כי אין לי כסף. אוקיי, בוא נעצור. עכשיו תבין, מה שאני מסביר לך עכשיו זה הנוסחה המדויקת להשתגע. להשתגע אבל עד הסוף, כאילו לא חלקית, שגם לא תשדע מה ישפזו אותך לא תדע. עכשיו תקשיב. אתה, כן, הוא לפחות יודע, הוא כבר לא יודע שישפזו אותו אפילו, עכשיו תקשיב. אתה צריך להגיד, על סמך מה הגעתי למסקנה שאין לי כסף, אולי יש לי כסף. בוא נשאל את הבסיס, בסיס, בסיסי. למה אין לי כסף? למה רע לי? אין לי כסף. גם מי אמר שאין לך כסף? אולי יש לך.
בוא נעשה היפוך. מי אמר, רגע, תראה, לא רע לך כי אין לך כסף. רע לך כי אין לך כסף, וכי יש לך רצון שיהיה לך כסף. תטיל ספק באחד מהם. מי אמר שאין לי כסף? מי אמר שיש לי רצון שיהיה לי כסף? יש לי רצון שיהיה לי. כן. אין לי קונפליקט. אם היה לי רצון שיהיה לי ויש לי, אין בעיה. כן. יש לי רצון, יש לי רצון שיהיה לי כסף. נכון. אין לי כסף. קונפליקט. אני רוצה שיהיה. אין. קודם ל... רגע, עכשיו אתה צריך להטיל ספק באחד מהם. רצון. או מי אמר. וצריך לצאת מהמקום של הקונפליקט? מי כאילו אמר? מה? אם אתה רוצה, אם אתה אומר אני רוצה, ויש, אין בעיה. אם אתה אומר אני לא רוצה ואין, אין בעיה. אם אתה אומר אני רוצה ואין, יש בעיה. אם אתה אומר אני לא רוצה ויש, יש בעיה. אם אתה אומר אתה סובל. כל שיש ניגוד, אתה צריך לעשות. עכשיו, אתה צריך להטיל, עכשיו אתה רוצה לפרצח, עכשיו, דבר ראשון, לפני שאתה רץ לפתור את הבעיה, איך להרוויח כסף, בוא תבדוק אם יש בכלל בעיה. עכשיו, איך אתה יודע שיש בעיה? מה אתה אומר? אבל יש לי רצון שיהיה לי, ואין לי. נכון, כמו עכשיו, אני סתם... אבל אני מבין שזה רק רצון. רגע, תעצור, תעצור. בן אדם בא לו, קם בבוקר, בא לו מחשבה שאומרת לו, תקשיב, אתה רוצה כסף ואין לך. זה לא מחשבה. זאת מחשבה. עכשיו יש שתי אפשרות מה הוא עושה. זו אופציה אחת אומרת, אני עכשיו הולך להרוויח כסף. דהיינו, אני מאמין למחשבה הזאת, וזורם איתה. ויש אופציה נוספת שאומרת, לא, אני רוצה לדעת מי אמר שאני רוצה ומי אמר שאין לי. בסדר, רוצה. ואז איך עושים? שואלים, מי אמר שאין לי? מי אמר שאני רוצה? אז יבוא, מה זאת אומרת, מי אמר שאני רוצה, אבל זה מה שאני מרגיש. אז תגיד, ומי אמר שמה שאני מרגיש זה נכון? אולי זה לא נכון. זאת אומרת, אולי זה לא נכון, אבל זה מה שאני מרגיש. אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון, אולי זה נכון, אולי זה נכון. בסוף לא, בסוף אתה תגיע להטלת ספק ברגש, ואז לא יהיה שום משמעות למה שאתה מרגיש. ואם לא יהיה שום משמעות למה שאתה מרגיש, אז לא תרגיש שום דבר, אז לא יהיה שום בעיה. או הפוך. מי אמר שאין לי כסף? מה זאת אומרת? אין לי, הנה, אין. אולי יש לי, אולי יש לי, בסוף. קבס רחורת, לא יודע, יש לי, לא יודע. לא, לא, לא. זה כבר לא משנה הכסף. זה כבר לא משנה דבר. הגענו עכשיו להרגשות תחושות. כן. אם אני מטיל ספק בתחושות שלי, בהרגשות שלי. או מישהו אחרי יטיל לך ספק. שנייה, אוקיי. אוקיי. בסדר, זה בסדר. בוא נגיד עכשיו, יש לי כאילו תחושה, סתם לי משהו של כאב. אני רוצה... לא, בוא נהיה פשוט. יש לי תחושה של כאב, פשוט. אני לא רוצה את הכאב. כואב לי או לא כואב לי? מי אמר שכואב לי? לא, תחושה של כאב. לא, לא, שים לב שאתה הולך על המחוץ. אתה עכשיו מטיל ספק, לא, אמרנו שניים. יש לי כאב, ואני רוצה שלא יהיה לי כאב. יש לי כאב, ואני רוצה שלא יהיה לי כאב. כן, נכון. חלק, אתה מטיל ספק בחיצוני או מה שבא לך, שניהם בסדר. שנייה, שנייה. אז אני הולך כאילו... לא, כי באנלוגיה זה מי אמר שאני... מי אמר שאני כזה? אז קודם כל אני אומר, אני, כאילו, יש לי את החיצוני ויש לי את הפנימי. אני יש רוצה, מה אני רוצה ויש מה קורה. יש מה אני רוצה ומה קורה. מה זה חיצוני ומה זה פנימי? מה אני רוצה, מה בתוכי זה פנימי? מה לא בתוכי? מה אני רוצה, מה זה, אני רוצה זה הפנימי? מה יש לי ואין לי זה חיצוני. מה יש לי ואין? אז זאת אומרת, הכאב זה יהיה חיצוני. הכאב זה יהיה חיצוני, משהו פנימי, אבל זה בסדר, הוא חיצוני. ומה אני רוצה, כאילו שלא יהיה למה הכאב הוא חיצוני? כי קיומו לא תלוי בקיומך. כי הוא יכול להיות עם כאב או בלי כאב. נכון. הרצון... זאת אומרת, הכאב הוא חיצוני, ואני רוצה שלא יהיה לי כאב. נכון. זאת אומרת, אני רוצה, אז אני צריך להטיל או בכאב, בחיצוני, או... יש התנגדות. או ב... זה כן, כן, איפה ש... עכשיו שנייה. בוא נגיד כאילו רק נעבוד על זה. אם אני גם רוצה להטיל כאילו בחיצוני, מה עכשיו אני אומר? מה זה כאילו? שואל, מי אמר שיש או מי אמר שאין? מי? תקשיב, יש פה שתי ישויות. מה היא לחושים שלי? אחד אומר, אני לא רוצה כאב. אחד אומר, אני לא רוצה כאב. יש בעיה שלי, זה שאתה לא רוצה כאב? כן, אם יש כאב. נכון. יפה, עכשיו אתה צריך לבדוק את אחד מהם. אתה אומר, בוא נאמין לכך שאני לא רוצה את הכאב. כן. עכשיו בוא נבדוק האם יש כאב. בוא נבדוק האם יש כאב. כאילו, אם אני מאמין לזה שאני לא רוצה את הכאב, נבדוק אם יש כאב. אם אני מאמין לזה שיש כאב, בוא נאמין האם אני לא רוצה את הכאב. בוא נבדוק אם אני לא רוצה את הכאב. תבדוק אחד מהם. ואיך בודקים? שואלים מי אמר. בסדר, אני קודם כל רוצה להפיק כאילו שאני אזכור את זה. זאת אומרת, יש לי כאב, יש משהו חיצוני ויש משהו פנימי. הגורם החיצוני, בוא נגיד, החיצוני זה הכאב. תקשיב, מצד האמת, שניהם פנימיים, שניהם חיצוניים, כי אם לא יהיה כאב, אתה גם לא תדע שאתה קיים. לא, אני רוצה שנייה... תפיל ספק באחד מהם, לא אכפת לי פנים חיצוני. קח אחד מהגורמים... בסדר, אני צריך אחד מהגורמים להטיל ספק. יש שני אנשים רבים. אחד מהם צריך לחסל אותו. בסדר, יש לי רצון ויש את ה... מציאות. את
את הכאב, את המציאות. אוקיי, בוא נלך שנייה לכאב. מה אתה באמצע? אני באמצע. עכשיו, כאב החיצוני. לא, רק בדימוי, תבינו כמה זה אכזרי. יש אחד שלא רוצה כאב, קוראים לו הרצון נגד כאב. יש אחד שהוא כאב. ואתה באמצע, הוא מושך אותך ללא רוצה כאב, הוא מושך אותך לכאב. מי, אתה יכול כאילו להסתבך. אני אומר שיש שלוש, יש שלוש. יש אמרנו חשק, חושק, נחשק. את זה שרוצה, את הדבר שרוצים, את הרצון. עכשיו, מר יש שלושה. אתה, יש התודעה, שמצד אחד היא מחוברת לישות שלא רוצה כאב, מצד שני היא מחוברת לישות שכן רוצה כאב. הכאב הוא ישות בפני עצמו, הרצון נגד כאב הוא ישות בפני עצמו, הישות נגד כאב, הישות נגד כאב היא שונאת כאבים, הישות בעד כאב עושה כאבים, ואתה איפה נמצא מחובר לשניהם, אז אתה סובב. כי גם אתה מחובר לישות שרוצה שאיכה, גם אתה מחובר לתודעה שלא רוצה שאיכה, אז אתה סובב באמצע. אתה כמו על מיטת עינויים, מושכים אותך לשני הצדדים. אבל מה שאני פה כאילו מתחבר למה שיצא כמו שקרה לי בזה, שכאילו, שקרה לי, ואז הוא אמר לי, תסתכל על זה. ואז זה באמת, לא, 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 בסדר, בסדר. תסתכל על זה פירושות, אני עושה להיות ניטרלי, פירושות, זה לא את המשמעות. תסתכל על זה, כשאני אומר לך תסתכל על הכאב, אני בעצם אומר לך, אל תזדהה. עם הרצון שלך שאתה לא רוצה את הכאב, תהיה ניטרלי לגביו. להגיד, תסתכל על זה, פירושו תתחמק מהמקום שבו אתה לא רוצה את הכאב. בסדר, זה כמו שאמרנו. אני... אבל למה זה לא עובד? כי אתה אומר, אני יכול להתחמק, אבל אני לא רוצה את הכאב. מה האמת? אני רוצה את הכאב או לא רוצה את הכאב? כי אם אני לא רוצה, כי אם מצד האמת אתה חושב שאתה לא רוצה את הכאב, אתה לא יכול להתחמק למקום של תתבונן בכאב. אתה מבין? תתבונן בכאב, פירושו, תצא מהמקום, התודעה מזדהה עם שני דברים, היא מזדהה עם זה שיש כאב, היא מזדהה עם זה שאתה לא רוצה את הכאב. עכשיו, כשאתה אומר למישהו, תתבונן בכאב, אתה בעצם אומר לו, אל תזדהה, נכון שיש כאב, לא נתווכח, אבל אל תזדהה עם המקום שאומר, אני לא רוצה את הכאב, תתבונן בכאב, תהיה ניטרלי לגבי הכאב. רוצה לא רוצה. כן, זה צד אחד. אגב, אבל תהיה נטרלי לגבי הכאב, מה הבעיה בשיטה הזאת? כי תהיה נטרלי לגבי הכאב, אתה אומר, אבל אני מרגיע, אבל אני לא רוצה אותו, איך אני יכול להתבונן בו כצופה מהצד, אם אני חובר או שאני לא רוצה אותו? ולכן אני אומר משהו אחר. תבדוק מה האמת. עכשיו, רגע, אני רוצה לחדד. כשאני אומר לך, תבדוק אם אני רוצה את הכאב או לא, אז בהתחלה הכאב יותר כואב. כי הדבר הראשון שאתה מגלה, זה שאתה לא רוצה אותו. כאילו, הוא אמר לך, תתבונן בכאב, אז אתה אומר, וואלה, ברחתי אותי, תגיע. אבל אני אומר לך, לא, תבדוק מה האמת, אתה רוצה בכאב או לא, ואז אתה מגלה בתור התחלה שאתה לא רוצה, אז הכאב נהיה לך יותר רע. אבל אם אתה הולך עד הסוף, אתה מגלה שאתה באמת